שלום לכל הצופים בבית, פרשת השבוע, פרשת לך לך. פרשה שלנו, אברהם אבינו נלחם כנגד 2.5 מיליון אנשים במלחמת העולם הראשונה בהיסטוריה. מלחמת המלכים 4 כנגד 5, מלחמה עולמית. ואברהם אבינו יוצא כשידו על העליונה, אברהם אבינו מצליח להציל את לוט בן אחיו, אברהם אבינו יוצא כשהוא מנצח. מלך סדום מבקש מאברהם אבינו ואומר לו, תן לי הנפש והרכוש כך לך. אברהם אבינו עונה למלך סדום, הרימותי ידי אל השם אל עליון, קונה שמיים וארץ, עם מחות ועד שרוך נעל, אם אקח מכל אשר לך. ולא תאמר, אני השארתי את אברהם. אומר לו אברהם, אני לא רוצה. שום דבר לא אקח, מחות ועד שרוך נעל. מחר אתה תגיד, אנוכי השארתי את אברהם. תיקח את זה עליך, מה פתאום? בורא עולם עשה אותי עשיר, לא אתה. אתה תגיד, ניצחנו את המלחמה, נתתי לו הרבה כסף. בשום אופן לא, אני לא רוצה ממך שום דבר. ולא תאמר, אנוכי השארתי את אברהם. הדבר גם מובן, אם אנחנו זוכרים, הרי מלך סדום אוחז מעצמו כאדם שנעשו לו ניסים, נכנס למקום של בארות חמר, יצא בשלום. נו, אתם רואים, אני לא אדם פשוט. אז אם אני השארתי את אברהם, אם אני נתתי לו, תבינו, מאיפה אברהם כבד בכסף, במקנה, בזהב? נו, אני השארתי את אברהם. אומר אברהם, חס ושלום. הקדוש ברוך הוא השאיר אותי. אני לא רוצה ממך מאומה. אני נשבע, אני לא לוקח כלום. יש כאן ביטוי שהייתי רוצה לעמוד עליו. הרימותי ידי לאל עליון. מה זה ההרימותי ידי אל השם אל עליון? מהי אותה הרמת היד? מה אברהם אבינו בעצם בא לבטא באותה הרמת יד? יגיד אברהם, לא אקח מאומה. הרימותי ידי לאל עליון. מעשה היה תקופה של שנים קצרות אחרי קום המדינה. עדיין לא חוקק חוק ההפלות, והיה מצב נורא והיום שבקלות ניתן היה להפסיק כל הריון מבלי ועדה, מבלי בדיקה, ופשוט ליצור מצב שבו רופא יכול להחליט על דעת עצמו על רצח. אישה הרה באה להפסיק הריון, על המקום הוא נותן הוראה, מבצעים גרידה או כל דרך אחרת, וזהו, נפסקו החיים. בזמנו עמדו לחוקק חוק בנושא, והיו כמה מגדולי ישראל שעודדו מאוד את העניין. האחראי על הנושא היה בזמנו שר המשפטים, ושמו היה עורך דין שמואל תמיר. נתאספו קבוצה של רבנים והחליטו לגשת ולדבר על ליבו של עורך דין שמואל תמיר, כדי ששר המשפטים יכביד וייתן את כל כובד משקלו על העניין, כדי להבטיח שהחוק יעבור, ולא ניתן יהיה להמשיך ולבצע הפלות על פי כל החלטה של איזשהו רופא. לפני שהם ניגשים, כבר היו כמה רבנים, רב מיכל שטרן, הרב רבי רפאל לוין, הבן של רב אריה לוין, רבם של אסירי המחתרות, רב מיכל שטרן היה רבה של עזרה תורה. מתקשר רבי רפאל לוין אל רב מיכל שטרן והרבנים הנוספים ואומר להם, רבותיי, תדעו לכם, זה נושא מאוד לא פשוט, צריך להרבות בתפילה. תרבו בתפילה, עומדים כאן על הפרק נשמות של רבבות מעם ישראל. צריך בנושא הזה לבקוע שחקים. תרבו בתפילה, כי באמת אין הרבה סיכויים שנצליח, אלמלא הקדוש ברוך הוא יהיה בעזרינו. כך באמת היה, ארגנו גם עצרות תפילה, והם ניגשים לאותו מפגש גורלי. הם יושבים שם אצל עורך דין שמואל תמיר, ועורך דין שמואל תמיר שואל אותם, שר המשפטים, שואל אותם מכבודו ומכבודו, מרפאל לוין. או, אתה בן של רב אריה לוין, נו ודאי, מה השאלה? רב אריה לוין, הרבה שלנו! הרב של הצורי המחתרות, כידוע עורך דין שמואל תמיר, היה עורך דין שלהם, והיה לו קשר מאוד מאוד טוב עם רב אריה לוין. והנה פה הרב של הצורי המחתרות, האצל, הלכי, זו גם הסיבה ששלחו את רבי רפאל לוין, כי ידעו שהוא ימצא מסילות לליבו של עורך דין שמואל תמיר. ואז אומר לו רבי רפאל, אני רוצה לספר לשר סיפור. אומר לו, השר, בבקשה.
בוא לו מעשה היה, ולפני עשרות בשנים, פנו זוג אנשים לאבי בשאלה. האישה הרתה, והבעל היה אז באמצע לימודי הרפואה שלו, והזוג היו מסופקים האם לבצע הפלה או לא. הם פנו לאבי, לרבי לוין, ואמרו לו, תראה כבוד הרב, ממש לא מתאים לנו בשלב הזה ילד, עכשיו באמצע לימודי הרפואה, האישה עובדת מאוד קשה כדי לממן את לימודי הרפואה של הבעל. זה מאוד יטריד אותנו, מאוד יפריע למהלך החיים התקין שלנו, בעזרת השם עוד 5 עוד 10 שנים, אבל לא כעת. הם רצו לבקש מהרב היתר לבצע הפלה. רבי לוין היה מאוד נחרץ, הוא אמר להם, אין שום היתר לעשות את זה, זה ממש רצח. ואני עוד מבטיח לכם, אמר להם הרב, תדעו לכם שאתם עוד תרבו הרבה נחת מהילד הזה, ולעת זקנתכם יהיה לכם בן שתשתעשעו עמו, שיעזור לכם, שיסייע לכם, בן שיהיה לכם הרבה נחת ממנו. נו, אז למה לעשות כזה דבר? גמלה בליבם ההחלטה באמת שלא להפיל, נולד להם בן, ולבן הזה קראו שמואל, למשפחת תמיר. השר היה נרעש, הוא בעצם מדבר עליו ועל ההורים שלו. עורך דין שמואל תמיר לקח את שפופרת הטלפון והרים טלפון לאמא לשאול האם הסיפור הזה נכון? ואמא אומרת לו, נכון, הסיפור הזה אמת לאמיתה, היו תקופות אחרות, היו תקופות קשות, ואנחנו לא מתחרטים, אומרת לו אמא. העורך דין היה עדיין נרעש הלם הסיפור, והוא אומר להם, אין לכם מה לדאוג. כל עוד אני כאן שר משפטים, אין לכם מה לדאוג, לא יעבור חוק שיתיר הפלות, ועד רבה, אני אלחם בכל כוחי כנגד החוק שרוצה להתיר הפלות, ועד רבה עוד נזכור את הפרצות, ונדאג שבעזרת השם לא יותרו הפלות, אלא על ידי ועדה וכולי, כפי שבאמת מתבקש. טוב. הפגישה הוכתרה בהצלחה הרבה מעל ומעבר למה שחשבו. יצאו, ואז הרבנים מדברים עם רבי רפאל לוין ואומרים לו, רבי, אתה התקשרת לכולנו, אמרת לנו, תעתירו, תתפללו, יש פה עניין מאוד מאוד חשוב שעומד על הפרק, ויש לך בכיס כזה סיפור? נו, זה סיפור מנצח. מה בכלל השאלה? אם כזה סיפור, מה הסיכויים שהוא היה מתנגד? אמר להם הרב, תעזבו שטויות, סיפור פה, סיפור שם. הוא יכל להגיע שר המשפטים להגיד, נכון, באמת מאוד מרגש, באמת מה שאתה אומר, אבל תשמע, מצד שני, יש עוד כל מיני טענות, כבדות משקל, ו... נו, מה זה סיפור? אומר להם, אלמלא התפילות, לא היינו מצליחים במאומה. רק התפילות שלכם הם אלה שפעלו. מוריי ורבותיי, אחת הצרות הקשות ביותר שלנו היא שאנחנו מנכסים לעצמנו את ההצלחה. כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. אם אני לא דיברתי איתו, מה אתה מדבר? אם זה לא אני, בעשר אצבעות ידי עשיתי את זה. תאמין לי, אף אחד לא עזר לי, רק שמו לי רגליים. אתה יודע כמה אני פעלתי וכמה עשיתי ועד שהשגתי ועד... אני ואני ואני. ואיפה הקדוש ברוך הוא? כן, תשמע, חייבים סייעתא דשמיא. זה ברור שחייבים שהקדוש ברוך הוא יעזור, אבל נו, הקדוש ברוך הוא נתן דחיפה, אבל תשמע, מה, הקטר המרכזי פה זה אני. וכי אם בן אדם לא אומר את זה בצורה כל כך ברורה, גלויה ובוטה, זה מה שעובר לו בראש. בא אברהם אבינו ואומר למלך סדום, הרימותי ידי לאל עליון. כל מה שעשיתי בידי לאל עליון הוא. לא אני עשיתי משהו. לא אני ניצחתי את שדה הקרב, ודאי לא אני יכול עם 318 איש לנצח צבא של מיליונים. שום דבר. הרימותי ידי לאל עליון. הידיים שלי וכל מה שעשיתי, הכל זה לאל עליון. הכל זה ממנו התברך. מסופר שפעם היה איזה בחור שכשחיפש חנייה בתל אביב, והוא מסתובב ומסתובב ומסתובב. נו, כבר פעם שלישית הוא עושה את הסיבוב, ועדיין לא מוצא מקום חנייה פנוי. ריבונו של עולם, אם תדאג לי למקום חנייה, 20 שקלים לצדקה. איכשהו מסיים את המשפט, פתאום הוא רואה רכב יוצא. ריבונו של עולם, אין צורך. הסתדרתי. זה בסדר, הסתדרתי. אתם מבינים? הוא הסתדר. הוא הסתדר. זהו טבע האדם. האדם מנחס לעצמו את ההצלחות. הכל אני עשיתי. אני הצלחתי. בורא עולם? כן, סייעתא דשמיא, ודאי, יש כאן משהו, אבל אני בסופו של דבר. אברהם אבינו מלמד לא זאת הדרך.
הרימותי ידי לאל עליון. אורחים מגיעים לבקר אצל אברהם. אברהם אבינו יוצא לקראתם, ואברהם אבינו מגיש להם מים ואומר להם, ורחצו רגליכם. אומרים חז"ל, למה צריכים היו האורחים לרחוץ את רגליהם? כי אברהם אבינו היה מאוד מקפיד שלא תיכנס עבודה זרה לתוך ביתו. ואיזה עבודה זרה יש כאן? אומר רש"י, כך מובא במדרש, חשש אברהם אבינו שאלה הם אנשים המשתחווים לאבק שברגליהם, עובדי עבודה זרה. תגידו לי, נשמע לכם הגיוני שבן אדם ייקח את האבק של הרגליים שלו וישתחווה לו? מה המשמעות של העבודה זרה הזאת? מה ההיגיון של העבודה זרה הזאת? תסלחו לי רבותיי, אבל במובן מסוים, כולנו עובדי עבודה זרה המשתחווים לאבק שברגלינו. אתה יודע כמה כיתתי רגליים עד שהשגתי את זה? אתה יודע כמה רצתי, כמה הלכתי, כמה עשיתי, כמה... האדם הזה משתחווה לאבק שברגליו, במרכאות. סוגד לאבק שברגליו. אני עשיתי, אני השגתי, טרחתי, יגעתי, התאמצתי, זה אני. אנשים המשתחווים לאבק שברגליהם, עובדי עבודה זרה, עשית לך אלוה. מה עם הקדוש ברוך הוא? את זה לפעמים האדם שוכח. צריך האדם לדעת, הרימותי ידי לאל עליון. ידי היא לאל עליון. כל מה שעשיתי, הכל זה ממנו יתברך. גם הכוח שברגליי, שכיתתי רגליי, גם זה ממנו יתברך. כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. אומר התרגום, מה זה? הוא הנותן לך כוח לעשות חיל? שימו לב. אומר התרגום, הוא הנותן לך עצה לקנות נכסים. הרבה אנחנו מוכנים לייחס לבורא עולם, אבל תשמע, אני היחיד שחשבתי על הרעיון הזה. אני הראשון שהסטארט-אפ הזה עלה במוחו. אני הראשון שיזמתי. אני העמקתי, בדקתי את הנושא, ובסופו של דבר הגעתי למסקנה פורצת הדרך. אנחנו מוכנים לייחס לקדוש ברוך הוא שהוא עזר, לייחס לקדוש ברוך הוא כל מיני מעשים גשמיים, שהכל זה בכוחו יתברך. אבל המחשבה שלי, נו, זה הרי שלי, אומר התרגום לא. הוא הנותן לך עצה לקנות נכסים. גם לקנות נכסים צריך עצה. אני ידעתי מתי להיכנס לבורסה ומתי לצאת. אדוני, מבינים ממך נפלו. חכמים ממך נכשלו. איך זה שאתה... מה, אתה כזה גאון? לא, לך היה סייעתא דשמיא. שתי מילות הפלא, שאם יש לך אותם, יש לך הכל. ואם אין לך אותם, אין לך בעצם כלום. אז ממי זה? תודה ריבונו של עולם. תודה ריבונו של עולם, על ידך עשיתי, מכוחך עשיתי. זה לא אני. אני נחשה עצמי, אין לי כוח להצליח בכל זה. מסופר על הרבנית ממונקאץ', שהייתה פעם באחד מעיירות המרפא. היא לא הרגישה טוב, והלכה שם כדי לנשום אוויר צח. שלב מסוים, הבת שלה הוזקקה לניתוח דחוף, ו... היא פנתה לאדמור מביז'ניץ, שגם הוא היה בדיוק באותה תקופה, באותם עיירות מרפא, ודיברה איתו, התייעצה איתו מה לעשות, והוא ייעץ לה לעשות את הניתוח, וברך אותה בברכה והצלחה, ובסופו של דבר עשתה את הניתוח, ובחסדי השם הכל עבר בשלום, והחלימה לחלוטין הבת וכמה מחוליה. לאחר מכן, כאשר... הרב ממונקאץ' פנה אל האדמו"ר מוויז'ניץ, הוא הודה לו על כל העזר והסיוע והעצה הטובה שהוא נתן. אמר לו האדמו"ר מוויז'ניץ, לא לי אתה צריך להודות. הוא אמר לו, תראה, כתוב בחז"ל שכשבן אדם יש לו חולה בתוך ביתו, ילך אצל חכם. ילך אצל חכם שיתפלל בעדו, ילך אצל חכם שיפעל בשבילו. הוא שואל, למה צריך ללכת אצל חכם? למה לא אמרו, ילך אצל צדיק שייתן לו ברכה? למה דווקא ילך אצל חכם? הוא אומר לו, אתה יודע מי נקרא צדיק אמיתי? מישהו חכם לדעת שגם אחרי שהגיעה הישועה, זה לא בגללי, לא אני הבאתי אותה. אתה יודע איך אני התפללתי בשבילה? כל שטויות, אם השם לא היה רוצה שום דבר לא היה עוזר. בשביל זה צריך להיות חכם. בשביל זה צריך להיות חכם, לכן אמרו ילך אצל חכם, שכשתהיה ישועה, לא יתלה את הישועה בעצמו. אז מה אני עשיתי, אומר האדמור מביז'ניץ. בסך הכל, ייעצתי לה עצה טובה על פי מה שהייתה צריכה, אבל באמת הרפואה, הרפואה הוא להשם, הרפואה היא להשם, השם רופא כל בשר ומפליא לעשות.
וזה מה שכתוב גם כן בהפטרה, וקובע השם יחליפו כוח. אנחנו מבינים בצורה פשוטה, יחליפו כוח, הכוונה, יהיה להם עוד כוח מחודש. אבל לפי מה שהסברנו עכשיו, זה יהיה מובן בדרך קצת שונה. קובע השם, מי שבטוח בהשם, מי שמאמין בהשם, יחליף את הכוח. יחליף לשון החלפה. פירוש הדבר, הוא מחליף את הכוח שלו בכוח של הריבונו של עולם. הוא אומר, זה לא אני, זה השם עשה. יחליף הוא כוח. אני ודאי צריך להשתדל, אני ודאי צריך להתאמץ, אבל בסופו של דבר, קובע השם, מי שמקווה להשם, מאמין בהשם, מחליף את כוחו בכוחו של הריבונו של עולם, ויודע שכל מה שהוא עשה וכל מה שהוא הצליח, בסופו של דבר, ברצות השם. בסופו של דבר, בסייעתא דשמיא, ואילו לכן, לא הייתי מצליח לעשות מאומה. דוגמה נפלאה לזה אנחנו מוצאים במדרש. המדרש כותב שהיו שלושה מלכים, וכל אחד מהם ביקש דבר אחר, והקדוש ברוך הוא מילא את שאלתו. אני חוזר שוב. לאור הדברים נבין את מה שכתוב במדרש. המדרש אומר, ארבעה מלכים היו, ומה שביקש זה, לא ביקש זה, וכל אחד מהם הקדוש ברוך הוא מילא את שאלתו. אומר המדרש, דוד עשה יהושפט וחזקיהו. דוד אמר, ארדוף אויביי ואשיגם, ולא אשוב עד כלותם. ריבונו של עולם, תעזור לי, אני רוצה לרדוף את האויבים, להשיג אותם, וגם לחלות אותם. והקדוש ברוך הוא אמר לו, כן אני עושה, ויקם דוד מהנשף ועד הערב, עד למחרת. הצליח דוד. עשה, עמד ואמר, אין בי כוח להרוג ריבונו של עולם, אבל אני לפחות ארדוף, ואתה ריבונו של עולם, אתה תהרוג אותם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כן אני עושה, וירדפם עשה והעם אשר אימו וכולי, הקדוש ברוך הוא הרג אותם ועשה רק רדף. עמד יהושפט ואמר, ריבונו של עולם, אני אין לי כוח לרדוף, ודאי לא כוח להרוג, אני ריבונו של עולם, אני אגיד שירה, השורר לפני השם, השבח וההלל את השם, והקדוש ברוך הוא גם ירדוף, והקדוש ברוך הוא גם יכה, הקדוש ברוך הוא יעשה הכל. אמר הקדוש ברוך הוא, אני עושה כן. וכך כתוב, ועת החלו ברינה, נתן השם הערבים, והצליחו כנגד האויבים. עמד יהושפט ועמד חזקיהו ואמר, אין בי כוח לא להרוג ולא לרדוף וגם לא לומר שירה. אלא הרני ישן במיטתי ואתה עושה. אמר הקדוש ברוך הוא, אני עושה כן. וכך באמת היה, הלך חזקיהו לישון, באותו הלילה יוצא מלאך השם ומכה במחנה אשור 185,000 ראשי גייסות. בספרי ההיסטוריה אגב, הסיפור הזה מוכר, ושם מתואר שמגפה מסתורית פגעה בחילותיו של סנחריב. בחיל אשור. אנחנו יודעים מהי אותה מגפה מסתורית, ואנחנו גם יודעים בעקבות מהי. חזקיהו שהתפלל להשם, אמר לו הקדוש ברוך הוא, כן אני עושה. חזקיהו ישן, והקדוש ברוך הוא שולח את מלאכו שמכה במחנה אשור. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, הסיפור פה קצת תמוה, כי הרי אם נרצה לשאול מי יותר צדיק, דוד או דורות רבים אחריו חזקיהו? ללא כל ספק דוד המלך, רגל רביעית במרכבה הקדושה, דוד המלך היה עליון וקדוש הרבה יותר מכולם. אז איך יכול להיות שככל שיורדים הדורות, ובאופן טבעי כשהדורות יורדים מדובר שהאנשים בצדקות שלהם גם יורדים, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא עושה יותר ניסים. אנחנו רואים שיש להם כוח כזה עצום שהם לא צריכים לעשות כלום. דוד היה צריך לרדוף, דוד היה צריך להקות. לאחר מכן כבר לרדוף לא צריך, לאחר מכן גם לרדוף וגם להקות לא צריך, לאחר מכן אפילו שירה לא צריך לומר. מה, הם יותר צדיקים מדוד? למה דוד היה צריך כל כך להתאמץ והם לא? אומר רב חיים שמואלביץ דבר נפלא. הוא אומר, תדע לך שמה שהקדוש ברוך הוא היה צריך לעשות להם, זה לא בגלל הגדולה שלהם, אלא אדרבה, בגלל ירידת הדורות והחולשה שלהם, הם היו זקוקים לכל זה. ונסביר. דוד המלך אומר, ריבונו של עולם, ארדוף אויביי ואשיגם ולא אשוב עד כלותם. הקדוש ברוך הוא מקיים את דברו. אומר דוד, ריבונו של עולם, אני יכול לרדוף, אני יכול להקות, ועדיין אני יודע שהכל ממך. הקדוש ברוך הוא ככה עושה והוא מצליח. לאחר מכן המלך הבא אחריו עשה, אומר ריבונו של עולם, אם אני אכה, אנחנו נגיד, אנחנו עשינו. אנחנו הכינו. לכן ריבונו של עולם, אנחנו רק נרדוף, אתה תכה.
הקדוש ברוך הוא מסכים על ידו. בא יהושפט ואומר, ריבונו של עולם, אנחנו בדרגה יותר נמוכה. אם אנחנו נרדוף, ואם אנחנו נקה, בוודאי שאנחנו נייחס את זה לעצמנו. ואפילו אם נרדוף, אנחנו נגיד, ראית איך רדפנו? ראית איך הם ברחו? זה אנחנו. לכן ריבונו של עולם, אנחנו לא רוצים לצאת בכלל. אנחנו רק נתפלל, רק אז יהיה ברור לנו שהכל ממך. מגיע חזקיהו המלך בדור הרבה יותר ירוד, ואומר, ריבונו של עולם, אם אנחנו אפילו נתפלל, אנחנו ננחס לעצמנו את ההצלחה ונגיד, ראית איזה תפילה התפללנו? אם מלא התפללנו לא היינו יכולים להם, בזכות התפילות שלנו. נו, אז מה יעזור לנו באמת לדעת שהכל ממנו יתברך? אנחנו הולכים לישון, ריבונו של עולם. נקום בבוקר, העסקה סגורה. נקום בבוקר, כולם מחוסלים. טוב, מה עכשיו תגיד? מה עכשיו תגיד? הנחירות שלי הפחידו אותם. מה תגיד? לכולם פה יהיה ברור, זה רק השם יתברך. דוד המלך היה מסוגל לרוץ ולרדוף ולהקות ועדיין לייחס את זה להשם. דורו של חזקיהו כל כך נמוך, שאם אפילו היו אומרים שירה, היו מייחסים לעצמם את ההצלחה. אומר אברהם, הרימותי ידי לאל עליון. אומר אברהם, הכל זה מאיתו יתברך. אם הכל מאיתו יתברך, אני לא מייחס לעצמי מאומה. הכל זה בזכות השם יתברך, בכוחו יתברך, אפילו ידי היא לאל עליון. הייתי רוצה לסיים במעשה על רבי מאיר מפרמישלן. רבי מאיר מפרמישלן היה כידוע אינוותן גדול. ויום אחד המתינו לו לתפילה, תפילת שחרית, החסידים מחכים ומחכים ומחכים, והוא לא מגיע, ועוד שעה ועוד שעה, וכבר עומד לעבור זמן תפילה, עד שממש ברגע האחרון הרב יצא והתפללו תפילת שחרית. לאחר מכן התפללו החסידים, קרה דבר מה, למה הרב כל כך התעכב? אומר להם רבי מאיר מפרמישלן, תראו, בדרך כלל אני, לפני שאני הולך לתפילה, אני חושב על גדלות הבורא, וחושב על אפסותי, וזה חלק מההכנה שלי לתפילה. מי אני ומה אני? וכל אדם מישראל טוב ממני. וכשאני מגיע באמת להכרה הזאת, אז אני הולך בצורה הזאת, עומד ומתפלל לפני השם. היום הגיע לפה איזשהו עיקר, שדפק בדלת ולא נתן מנוחה, אמר שהוא רוצה להיכנס לשאול את הרב שאלה. הגבאי לא הסכים, אבל אני אמרתי לו, נו, בבקשה, תן לו, הבן אדם היה נשמע מאוד לחוץ. כן, הוא בא להתייעץ, כבוד הרב, יש איזושהי עסקה, וזה, מה הרב אומר, מה שהרב אומר, זה מה שאני אעשה. איזה עסקה, מתחיל לספר לו, שמה שהוא עושה, הוא פשוט מגדל חזירים, ויש לו איזושהי עסקה, והוא צריך לסגור אותה, ומה הרב אומר? אמרתי לו, מגדל חזירים? אסור לגדל חזירים, איך אתה עושה דבר כזה? לא, בסדר, מה הרב אומר עכשיו, לסגור את העסקה או לא? טוב, אמרתי לו מה שאמרתי, ולאחר מכן, ישבתי עם עצמי ואמרתי לעצמי, אתה, רבי מאיר מפרמישלן, אומר שאתה יותר שפל מכל אדם מישראל. מה, אני יותר שפל גם מהבן אדם הזה? תראה איזה אדם שפל זה. אדם שמסוגל ללכת לגדל חזירים, קשה לי ללכת להתפלל, אני לא יכול לגשת להתפלל, יש אדם שאני מרגיש שהוא שפל ממני. ואז אני חושב וחושב וחושב, ובסופו של דבר אמרתי לעצמי, רגע, רגע, רבי מאיר, בוא נגיד שהייתם מתחלפים. בוא נגיד שאתה היית אותו אדם שפל. תגיד לי, אתה היית הולך לרב כדי להתייעץ איתו מה לעשות בעסקים שלך? אז תראה איזה מרגלית טובה הבן אדם הזה. הגם שהוא עושה את מה שהוא עושה, אבל בכל אופן כשהוא צריך עצה, הוא ניגש לרב כדי לשאול. נו, אתה לא היית בדרגה הזאת. אם היית במקומו, לא היית ניגש לרב כדי לשאול שאלות. התעודדתי והלכתי להתפלל. אז באמת, גם הבדם הזה יותר טוב ממני. כוחי ועוצם ידי. דע לך, הכל מאיתו יתברך. כל מה שהשם עושה, זה הכל מכוח השם יתברך. לא אני, לא כוחי. הרימותי ידי לאל עליון, קונה שמיים וארץ. אומר אברהם אבינו, היד גם היא לאל עליון, קונה שמיים וארץ. אם כך נחיה, אם בתחושה הזאת, התנהלו חיינו, החיים שלנו יהיו הרבה יותר טובים, הרבה יותר רגועים, נדע שהכל ממנו יתברך, אנחנו רק עושים השתדלות, ובסופו של דבר, השם גומר עליי, השם מסיים את המעשה, והוא בעצם עושה את הכל. אני מאוד מודה לכם על ההקשבה, המשך צפייה מהנה וכל טוב.